ילדים משחקים בעופרת, ילדות בבובות מפלדה, החיים נראים לי אחרת בצל הזוהמה, וזה לא משנה לי בכלל מי ינצח עכשיו. העולם שהיה לי איננו, והאור הגדול נסגר. ילדים משחקים בעופרת, ילדות בבובות מפלדה, החיים נראים לי אחרת בצל הזוהמה. יורים ופחים, שורפים וצוחקים, מתי בכלל למדנו איך קוברים אנשים חיים? יורים ופחים, שורפים וצוחקים, מתי שכחנו שגם לנו הרגו ילדים? עטופת צלופן קשורה לרציף, אני מחכה לרכבת. היי, כמה זמן נחכה לראות מה יקרה? כמה זמן נחכה ונבכה על כל מה שקורה? בשני הקצוות רוצים רק לחיות, בפחד הזה כבר אי אפשר כלום לראות. די להרג, די לשכול, השלום קודם לכל. די להרג, די לשכול, השלום קודם לכל. קץ להרג, קץ לדם, נדבר כבני אדם. שלום, כן! כיבוש, לא! שלום, כן! כיבוש, לא! Professor Leibovich ended the long list of speakers saying, we must divide this land or else catastrophe. בארץ הזאת קיימים שני עמים, אשר כל אחד מהם מודע בעמקי נשמתו שהארץ הזאת יעצו. ומזה מתחייב, או שאחד משני העמים משתלם באלימות על עם אחר, והדבר הזה מביא לתוצאות קטסטרופית, גם מבחינת המבנה הפנימי של המדינה, וגם מבחינת התוצאות של מלחמה עד חורמה, או השלמה עם ההכרח לחלק את הארץ הזו בין שני העמים.